לכיתה א'. כמו מוקדם כדי להגיע לכיתה, ככה שתוכלו לתפוס את המקום הכי טוב בכיתה. תנסו לא לתפוס כיסא בשורה הראשונה, אחרת תצטרכו לענות על כל השאלות של המורה. מורן, תענה לי על השאלה, בבקשה. מה? אבל אפילו לא הצבעתי. בואו נספוצ'ט לכיתה. כי תאמינו לנו, אפילו אם 40 מעלות בחוץ, יהיה כפו בכיתה. מורה, אפשר רק שנחבל את המזגן? הוא כבוי! איך? תחרמות, תשאירו למיטה. כי אחרת, אם תחלמו בכיתה, המורה תאיר אתכם בצרחה. מאי, קומי! והכי חשוב, תכירו חברים חדשים, כי ככה תוכלו לגלות עולמות מעניינים.